והסיפור נקרא כספיון הדג הקטן. סיפר וצייר פאול קור. פעם אחת, עמוק עמוק בתוך הים, חי לו דג קטן. דג בצבע כסף שקראו לו כספיון. היו לו המון אחים ואחיות, ובני דודים ובני דודות. כולם שחו תמיד ביחד, כמו דג אחד. ורק הכספיון אהב לשחות רחוק רחוק, לבד, לבד. הוא אהב לטייל בים ולפגוש דגים אחרים, גדולים וקטנים, רזים ושמנים, אפילו סוסונים. בוקר אחד, כספיון שחה רחוק מאוד. הים היה שקט וחחול, ופתאום, בתוך המים, הוא ראה גוש שחור וגדול. זה בטח הר, חשב כספיון. ואולי זה לא הר? והוא התקרב בזהירות, והתקרב עוד קצת. באמצע הגוש השחור הגדול הייתה עין, והעין הביטה בו. ודמעה גדולה ירדה מן העין הגדולה באמצע הגוש השחור והגדול.